שלום לכולם, שמי עופר כרמל, אני מתגורר במושב בית עובד. את התואר השני שלי במנהל עסקים עשיתי בארצות הברית, ולאחר מכן ניהלתי כמה חברות. הייתי המנכ״ל של אייס 3 שנים, המנכ״ל של זרה במשך 5 שנים, ולאחר מכן ניהלתי בארצות הברית את חברת אמפוריום ואת חברת אדיר אינטרנשנל. אני אלוף משנה במילואים, מפקד חטיבת טנקי מרכבה ופיקוד צפון. אני כאן כדי לספר לכם על יניב, ואני פשוט רוצה שתדעו שלמעלה מ10 שנים אני מכיר אותו בחוף המערבי ומבצע איתו עסקאות נדל"ן. אני לא הכרתי ולא מכיר מישהו יותר מקצועי, יורד לפרטים, מקפל שרבולים, יורד לשטח, ולא רק מסתפק במסך המחשב. אבל הכי חשוב זה תכונות האופי של לויאליות, נאמנות, חברות, ובאמת עושה הכל למען הלקוחות שלו. לא רק זה, אני גם ממליץ עליו כמנטור בשל הידע והיכולות שלו. בתקופה כזאת של מה שקורה בעולם, רק מישהו עם ניסיון וידע כמוהו ועם תכונות אופי כמוהו, זה אדם שאפשר לבטוח בו ולעשות איתו עסקים. אני מאחל לכולכם יום מוצלח.